טוב, שלום לכולם. אז אני מאוד שמחה שאני מדברת אחרי הנציג מהבנק העולמי, שהוא ככה נתן לנו איזשהו יריית פתיחה לזה שהבנק העולמי חושב שסביבה זה מאוד חשוב. איך אני מזיזה פה למטה עם זה? אז באמת שמי מאיה, אני אפידמיולוגית סביבתית. זה אומר שאני חוקרת את הקשר בין סביבה לבין בריאות האדם. ובאמת באתי לספר לכם היום על נושאים של סביבה ומלחמה, על האתגרים, אפילו יש הזדמנויות. ואני רוצה לספר לכם גם שמרכז טאוב זה מכון מחקר שעוסק במחקר יישומי. המשימה של מרכז טאוב היא בעצם להשפיע על מדיניות באמצעות המחקר היישומי שלנו. ואני מאוד שמחה להיות פה, לספר לכם קצת על הדברים. אז היוזמה למחקר ומדיניות סביבה ובריאות במרכז טאוב היא יוזמה באמת מאוד מיוחדת, כי אנחנו בעצם הבאנו יחד את, בעצם את האנשים המשמעותיים שעוסקים בנושאים האלה של סביבה ובריאות בישראל. אין המון כאלה, אבל אנחנו מנסים לעשות הרבה רעש. אז אתם רואים כאן שיש שילוב של אקדמיה ושל ממשלה, ובאמת אנחנו עובדים מתוך מרכז טאוב, שמרכז טאוב זה, זה מקום מאוד אינטרדיסציפלינרי, אנחנו עובדים על הרבה דברים, ובאמת אנחנו שואבים מהאינטרדיסציפלינריות הזאת כדי בעצם לקחת את המשמעות של נושאים סביבתיים לנושאים בריאותיים ולנושאים חברתיים. אז על מה נדבר היום? אז הביטחון הסביבתי שלנו הוא חלק מהביטחון האישי שלנו, ואני חושבת שמאוד חשוב שאנחנו נבין את זה, שנדבר על זה, שננחיח את זה. אז אנחנו נדבר על זה קצת, נדבר על הנושא של הסכמים אזוריים ובינלאומיים, שינוי אקלים, היגיינה, סניטציה ומחלות ניגה, טבע ומלחמה, וכמובן אין מה לעשות, חייבים לדבר גם על תקצוב. אז אני גם אזכיר את זה. זה כמובן מאוד בקצרה. בסך הכל יש לי 10 דקות לנושא סביבה. זה לא הרבה. ואתם כמובן מוזמנים לקרוא את הדוח שלנו כדי להרחיב על הנושאים. אז בואו נתחיל באנרגיה. אנחנו חייבים אנרגיה היום. זה נחשב זכות בסיסית. אוקיי? זה לא איזה nice to have. אז בעצם בישראל 70% מהחשמל מיוצר באמצעות גז. 20% פחם ו10% אנרגיות מתחדשות. ואנחנו באמת יכולים לראות שהמעבר לגז הוא עשה שינוי מאוד משמעותי מבחינת האוויר שאנחנו נושמים, והאוויר שאנחנו נושמים הוא קשור בצורה ישירה למצב בריאות הלב שלנו, מערכת הנשימה ועוד מגוון מחלות שכל יום מגלים עוד ועוד את הקשרים האלה. אתם יכולים לראות כאן את תחנת הכוח באשדוד, ואיך כשעברו לגז, בעצם אתם יכולים לראות כאן ירידה בריכוזי גופרית דו-חמצנית, מזהם מאוד בעייתי למערכת הלב והנשימה. אז באמת, כשהתחילה המלחמה, מאוד חששו, ואפילו אסדת גז אחת נסגרה, ולכן הממשלה רכשה כמות גדולה של סולר לחירום, ואישרה שימוש מוגבר בו להפקת אנרגיה במקום גז טבעי. וזה כמובן מחזיר אותנו אחורה מבחינת החשיפה שלנו לזיהום אוויר. לשמחתנו, בנתונים שחברת נוגה פרסמה והסתכלתי עליהם לקראת ההרצאה הזאת, אז ראינו שבעצם התמהיל שאתם רואים בהתחלה, הוא לא השתנה באופן מהותי, ואנחנו כן עדיין מסתמכים בגז, לפחות במלחמה הזאת, ואני מקווה שגם בעתיד בהקשר הזה. אבל כמובן אנחנו צריכים לזוז מהאנרגיות האלה. זה לא משנה כמה נקרא לגז גז טבעי, הוא לא יהפוך את זה ליותר טוב מבחינה אקלימית. אז באמת מה שקרה גם, שהאזרחים בישראל רצו לקנות גנרטורים. גנרטורים הם מופעלים על ידי סולר. סולר זה מאוד מזהם. ובאמת המדינה ראתה את זה והבינה את זה שסולר זה לא רק שזה מזהם, זה גם מסוכן, זה יכול ליצור פיצוצים, תאונות וכו'. ולכן בעקבות המלחמה, סוף סוף, רשות החשמל, משרד האנרגיה, המל"ל דוחף את זה מאוד, פועלים ביתר סט להטמעת אנרגיות מתחדשות במצבי חירום, זה משהו שהוא לגמרי אפשרי
בעזה, לדוגמה, היו המון המון פאנלים סולאריים, והיה להם שימוש מאוד נרחב בזה. אין סיבה שכאן אנחנו לא נאמץ את זה גם. ולמה כל זה מעניין אותנו? כי כמובן יש שינוי אקלים, זה אנחנו מרגישים כבר כמה שנים טובות. אתם יכולים לראות כאן בעיגולים האלה, שבאמת לאורך השנים הייתה עלייה של 40% בהן, בשיעור התחנות המטאורולוגיות, בהן נמדד עומס חום שיכול לגרום לסיכון בריאותי, אני מדברת על התכווצויות, מכות חום ודברים מהסוג הזה, עלייה של 400% בימים של סכנה מרבית לבריאות, ויש לזה כמובן השלכות, לא רק השלכות מה שנקרא אקוטיות, אלא גם השלכות יותר כרוניות, וזה הנושא של פעילות גופנית. פעילות גופנית אולי זה הדבר, אחד הדברים הכי חשובים לבריאות שלנו, ואתם יכולים לראות שעלייה בעומס החום הפחיתה את מספר השעות המתאימות לפעילות גופנית בחוץ, ב-1.5 שעות ביום בממוצע. אלה נתונים שנאספים בינלאומית. נעבור למשאב הבא. היינו באנרגיה, אז המשאב הבא שאנחנו חייבים זה מים, מה נעשה בלי מים? ובאמת ישראל היא מעצמת התפלה. מדהים, הצלחנו ככה באמת לפתור את באופן מקומי את בעיית המים שלנו, ולא רק באופן מקומי, אנחנו גם נותנים לשכנים שלנו. מצוין. מה? התפלה צריכה אנרגיה, אוקיי? אם אין לנו אנרגיה, או יש איזשהו מצב חירום מבחינת אנרגיה, אז יש לנו בעיה. אנחנו צריכים להסתמך על המקורות הטבעיים שלנו. הבעיה היא ש-13%, זה נתונים של משרד הבריאות מדוח שפורסם ממש עכשיו בינואר 24, 13% מהבארות בישראל מזוהמות בכל מיני דברים, אבל הזיהום שאני מדברת עליו עכשיו זה זיהום של כימיקל מאוד מסוכן ורעיל לבריאות, יש לו מגוון השפעות. ולכן אנחנו חייבים לשמור על המשאבים הטבעיים שלנו. זה ממש צורך קיומי. חוץ מזה, אנחנו צריכים גם לשמור על המשאבים של השכנים שלנו. כי אם אנחנו לא נספק לעזתים מים נקיים וסניטציה, יהיו להם מגפות, כבר יש להם מגפות. לשמחתנו, באמת בדוח שיצא ממש עכשיו של משרד הבריאות, נמצא שהמגפות בעזה הן עדיין מהוות סיכון בריאותי מאוד נמוך בישראל. אבל לדוגמה, אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל יש בנגב המערבי 5,000 כלבים שהגיעו מעזה, ומסתובבים באזור הנגב המערבי. הייתה החלטת ממשלה או ששומרים אותם לארבעה ימים, ואז או שמוסרים אותם לאימוץ לפי הכלב, או שאין מה לעשות, אתם מתארים לעצמכם מה צריך לעשות. בכל מקרה, זה חשוב מה שהולך עם השכנים שלנו. וכמובן שיש את כל הנושא של ביוב גולמי שזורם מעזה, יש להם בעיה שם רצינית של טיפול בביוב. וזה זורם לים, ובים יש מתקני התפלה, ואנחנו כל הזמן חוזרים למעגל הזה, כמו שאתם שמים לב. דבר נוסף מאוד חשוב מבחינת משאבים סביבתיים, זה הנושא של שותפויות אזוריות. אז באמת, זה נושא שגם מעניין את האנשים בעולם. היה מפגש עם השגריר ארצות הברית לאחרונה, של ארגונים סביבתיים. ובאמת מה שקרה, נחתם הסכם עם ירדן שאנחנו נותנים להם מים והם מספקים לנו אנרגיה סולארית, זה בחסות איחוד האמירויות. וכמובן שכשהמלחמה התחילה, אז ירדן ביטלה את ההסכם הזה, למרות שירדן מאוד מאוד צריכה את המים שלנו. אבל זה מה שקרה. אנחנו מקווים שהדברים האלה ישתנו, אבל מה שחשוב לי להדגיש זה שהסביבה היא גשר. השותפויות האזוריות האלה שאנחנו בונים, השכנים שלנו, באמצעות פרויקטים סביבתיים, יש להם חשיבות. אז כמובן גם מזון אנחנו צריכים. אז בישראל, כולנו יודעים שאחוזים גדולים מהתוצרת החקלאית מיוצרים גם בצפון, גם בדרום. גיליתי שכיפת ברזל אינה מיירטת טילים בשטחי חקלאות. וכמובן שהפגיעה בחקלאות יכולה להוביל לעלייה ביוקר המחיה, אבל יש גם חדשות טובות. סוף סוף, משרד החקלאות האיץ את הגיבוש תוכנית לאומית לביטחון מזון. זה גם משהו ככה חיובי שקרה בעקבות המלחמה. אז עד כה דיברנו באמת על המשאבים שאנחנו חייבים, לא יכולים בלי מים, בלי מזון וכו'. אבל אנחנו גם צריכים סביבה מסיבות אחרות. אנחנו צריכים את זה בשביל הנפש שלנו, ומסתבר
שסביבה ירוקה, סביבה בריאה, היא ממש משפיעה על הבריאות שלנו. זה מחקר האמתי שאני עשיתי, וממש גיליתי קשר מאוד מעניין בין חיים בסביבה ירוקה של חולי לב לבין הפחתה, הערכה של תוחלת החיים שלהם. באופן כללי, ארגון הבריאות העולמי מעריך ש-25-30% מנטל התחלואה ניתן למניעה על ידי שיפור הסביבה. אז בואו נראה איך המלחמה השפירה על הסביבה. אז באופן כללי, 15% מכיסוי הקרקע בעולם מושפעת מלחימה. זה אחוזים מאוד מאוד גדולים. לדוגמה, האזורים האורבניים הם תופסים משהו כמו 5-6%. אז אנחנו מדברים על השפעה רצינית, אזורים ממוקשים וכו וכו. אז פעילות מלחמתית גורמת להרבה מאוד השפעות סביבתיות, שריפות, רעש, קרקע, פגיעה בקרקע, בשטחים טבעיים. בישראל יש לנו שיתוף פעולה טוב בין רשות הטבע והגנים לצה"ל, שאתם יכולים לראות כאן שבאזור העוטף לדוגמה, זה מחקר שממש פורסם היום, שאתם יכולים לראות שהאזורים שהופרו הם יותר האזורים החקלאיים, גם האזור, הדרכים שנפרצו באזור העוטף, ואני חושבת שזה מאוד חשוב להבין שבשטחים חקלאיים אנחנו יכולים לשקם אותם, השטחים הטבעיים הרבה יותר קשה לשקם, ואם אנחנו מסתכלים על דוגמה שבה זה פחות עבד לנו, זה, במקום הזה היה פעם נראה ככה, עכשיו הוא לא נראה ככה, הייתה פה פעילות צבאית מאוד משמעותית שלגמרי השמידה את הבריכה הזאת באזור החרמון. הבריכה הזאת מאוד חשובה לבעלי חיים כמקור מים. ואפשר לשקם את הטבע, זה אפשרי, זה פשוט דורש הרבה מאוד כספים ומשאבים. אתם יכולים לראות כאן עוד נתון מאוד מעניין על הנושא של פעילות צבאית. זה ככה בטווח הרחוק, לאו דווקא המלחמה הנוכחית, אבל אתם יכולים לראות האזורים בתחלת, שבעיגול כחול זה האזורים שבהם יש שטחי אש. אתם יכולים לראות שבאזורים שבהם יש שטחי אש, לעומת אזורים שאין בהם שטחי אש, יש הרבה יותר שריפות מן הסתם. אז באמת דיברנו, אני מסיימת, כן. באמת דיברנו על הנושא של, לדוגמה, בירקטמן בחרמון. אז באמת, אין מה לעשות. אם אנחנו נקצץ כספים מתחום הסביבה, אנחנו לא נוכל לשקם את האזורים האלה. ובאמת, בתחום הסביבה, כשהתחילה המלחמה, קוצצו הרבה כספים. ב-2023 קוצצו 500 מיליון שקל. הועברו 820 מיליון שקל מהקרן לשמירת ניקיון וכולי. בתקציב 2024, אני דיברתי עם האחראי על זה ממשרד להגנת הסביבה, פרויקטים להפחתת פליטות של גזי חממה והערכות לשינוי אקלים אינם מתוקצבים במשרד להגנת הסביבה. וכמובן הנושא של תכנון, שדובר כאן קצת, אז הנושא של תכנון וסביבה זה דברים שחייבים לתקשר, ו... לא נראה, עבר עכשיו חוק שככה שינה את כל המבנה של ועדות התכנון, במקום שיהיה נציג של משרד להגנת הסביבה, יש יועץ סביבתי לוועדה מהשוק הפרטי, זה לא רק בוועדה של העוטף, אלא בוועדות נוספות. אפשר לשאול שאלה? בסדר, אז אני אסכם ו... לא, היא נתנה לך אישור. אתה רוצה עכשיו או שאולי אני אעשה את הסיכום ואז תשאל? בסדר? אוקיי. אז באמת אני ככה רוצה לסכם שכשהביטחון האישי שלנו מאוים, הסביבה נדחקת הצידה, אך איכות החיים היומיומית שלנו וגם הביטחון האישי שלנו תלויים במשאבי הסביבה. מלחמה היא גם הזדמנות להניע קדימה נושאים תקועים, דיברתי על זה. חשוב לחזק את הנושא הסביבתי כדי לשמור על החוסן, אוקיי? כמו שדיברה קודמתי על הנושא של לחזק את החברה הערבית במקומות העבודה, זה משהו שאנחנו עושים לאורך כל השנה, אותו דבר הנושא הזה. לנו במרכז טאו ברור שבעזרת מחקר והעלאת נושאים על סדר היום הציבורי אפשר להשפיע על מדיניות ולטייב את הקצאת הכספים לנושא סביבה. והסטת תקציבים מנושאים קריטיים לאיכות החיים כגון שינוי אקלים מסוכנת לחוסן הלאומי. תודה רבה. כן. רציתי לשאול שאלה שמתחלקת לשני חלקים.
סביבה ירוקה, כמה שהיא משפיעה על הבריאות והחולי לב וכיוצא בזה. איך זה בא לידי ביטוי, לא רק במקומות כמו שסיפרתי דוגמה על ה-5,000 תלבים באזור הדרום. אפילו העיר תל אביב, בעצם כשאני מסתכלת על העיר תל אביב עצמה, זה גוש בטון אחד גדול, בלי סביבה ירוקה, בלי פארקים, בלי אזור ירוק, רק מגדלים, רק בידוד, רק סופרים. איפה כמו המחשבה, גם מלמעלה, גם ממקבלי ההחלטות, גם משפטי הציבור, גם מבחינתכם, בייעוץ לרגולטורים, להכניס גם בשטחים במקום מגדלים, לעשות אזורים ירוקים, לעשות פארקים של מים, קצת לעלות את החיים. זה קצת לשאול. חצי שני, שאלה גדול. השאלה אחת, זה הנושא של החזירי בחיפה. זה כבר שנים שחזירי חיפה שמסתובבים בחיפה. טוב, אני רק אגיד בקצרה שהמחקר שאני הראיתי, הוא משתמש בנתוני לוויין, שמסתכל בעצם על הסביבה מלמעלה, ודווקא תל אביב חלקים ממנה מאוד ירוקים. אז דווקא תל אביב היא דוגמה לעיר שמתוכננת בצורה טובה בישראל, ויש המון מקומות בישראל שמתוכננים בצורה מאוד גרועה, ובאמת לאנשים שם אין את המשאבים הסביבתיים של אליהם הם זקוקים בשביל איכות חיים מספקת אפילו, לא הייתי אומרת טובה. אז תודה רבה.